כאשר מגיע הקיץ. כתבה ריקי זקן. כאשר מגיע הקיץ, ובשמיים נקי הכחול, מבשר בואו של חופש גדול. חם לי חם, גם פה, גם שם, וכיף לי, כיף, בבגד ים, להשתזף. כאשר מגיע הקיץ, והאדמה מניבה, פירות קיץ בטובה. מתוק לי, מתוק, גם שם, גם פה. אבטיח, משמש ומלון. עונג לי, עונג, על הלשון. כאשר מגיע הקיץ, ושירים משתנים. שירים לחופש הגדול, גם שם, גם פה. אני רוקד לי, רוקד, ומבקש מהקיץ שלא יתגמד, שלא ייגמר מהר.